איזה. הנה. זה צילם. די. תוכל. וזה לא טוב, זה כן. רגע, מיקי, רגע. זה בווידאו, אתה יכול לשיר, נועם. אולי תשיר את השיר הזה ששרת. לא, לא. ילד, ילד לנצח להישאר. נועם. ילד, ילד לנצח להעיב רחוק הביטחון. לנצח אף בלון, בליונות וכמעמון, ולהפליג עם הדמיון. נועם, עכשיו תשאיר את השיר הזה, שהיינו תינוקות, אז עשינו ככה שהיינו תינוקות, ידענו לעשות, ככה ועוד לישון, שהיינו בבית הזה, ידענו לעשות, ככה ועמורה, שהיינו בצבא, ידענו לעשות, ככה והמבוקר, אני מבוקר, ככה והמבוקר. אבא, ובוא נסיים, טוטו, אבא, תתעלם כל מזה קצת. צילמתי. אם עדיין יש לך וידאו. לא, אוקיי, הבנתי. יפה מאוד. צילמתי את זה בווידאו. בוא נראה. יאללה.